שאבא אינו עוסק בתחושת הסליחה. מי שיקר? באיזה מובן? אני רוצה לבקש סליחה. מה השאלה? מה אתה שואל? שנייה רגע, בוא נעצור את הכל, שכל אחד יתעסק בענייניו, ואני ואסי, בן סימון הגיטריסט, נדבר אחד עם השני על משהו שקשור. למה הוא יושב, אתה שואל? אין לך למה? כי הוא מנגן את השיטת האוד. והאודיסטים יושבים. עוד שאלה? מה זה? למה אני לא בתחת? מי אמר? כי אני בעניין. אבל אין חומר סיכה. השיר הבא הוא שיר שהוא השיר הבא. לדעתי, לא? בוא נעשה את זה. אתה מוכן לזה? או שאתה רוצה לשאול שאלות? לא, כי אנשים שאלו עליך שאלות. למה אתה יושב? ככה. לא, עזוב, אל תעלי. מה זה? אתה רוצה? אוקיי, אנחנו נבצע את סלבריישן לפני שנבצע את השיר הבא. סתם, לא נבצע את סלבריישן כי אף אחד לא יודע את האקורדים. אבל אם היינו יודעים את האקורדים, וואי, איזה ביצוע היינו עובדים. באמת, זה הרגע העצוב שבו אני קולט שאני מנגן עם אנשים לא מוכשרים. כאילו, מה זה לא מוכשרים? הם מוכשרים, אבל הם לא טכניים. הם לא... זה לא סינגולדה, מה שנקרא. רגע, עכשיו בוא נתחיל.